אחרי כל כך הרבה שנים שאנחנו חיים בשכנות עם כל כך הרבה אנשים טובים, אז הם כבר לא שכנים שלי, אנחנו בגליל העליון בתוך משפחה אחת. גליל העליון המשפחה שלי. אדם בן חנוך נולד בעיר ברלין בשנת 1921. בגרמניה כבר בגיל 15 עבד עם ילדים, ב-1939 עבר לאנגליה ושם הצטרף לתנועת הבונים. הייתי בהכשרה והתכוננתי לעבוד עם ניצולי שואה, אבל בבליט נהרגה אשתי והייתי צריך לחזור ללונדון כדי לעזור לפרנס את המשפחה. הספיק להיות בסגל המחנכים של בית הספר הנודע הסאמר היל, המפורסם כבית הספר הדמוקרטי. בדרך לארץ עבר בצרפת ובמשך חצי שנה גם שם עבד וטיפל בילדים ניצולי שואה. עלה לישראל והשתקע בקיבוץ כפר הנשיא בו הוא גר עד היום. כשסיים את לימודיו בסמינר אורנים התחיל לעבוד כמחנך. אדם קלט בכיתותיו ילדים מבתים הרוסים שנשלחו לכפר הנשיא והפך עבור הילדים לדמות משמעותית. אחר עבר לעבוד כמחנך ויועץ חינוכי בבית הספר עמק החולה. אין בעולם גאונים, אין בעולם גיבורים, יש רק אנשים שהם ברגע הנכון, במקום הנכון. זהו פרס ששייך לבית הספר התיכון המשותף עמק החולה. אני פשוט תמיד העיר לי המזל ואני הגעתי למקום הנכון ואל האנשים הנכונים, ואני פה מקבל פרס בשם ובמקום בית ספר עמק החולה. גישתו המחבקת הפיינה גם את פועלו כיועץ חינוכי של קבוצות הנוער שהגיעו ממדינות חבר העמים במסגרת פרויקט נעלה. ילד זקוק לא רק לתיאוריה ולא רק למורה, אלא הוא גם צריך את הדוגמה החיובית של בני גילו. אנחנו כקיבוצניקים בגליל צריכים ליצור יותר קשר בין הילדים לעבודה ולחברים במקומות העבודה. שינויים יש בכל מקום, בקיבוץ ומחוץ לו.